מקומות יותר גדולים, יש יותר מגוון. בוא נבדוק מה יש לעולם להציע מבחינת תובנות, מבחינת דברים. מה זאת אומרת ירידים? ירידים, הכוונה היא שהם הבינו שללמוד שכל לא רק בדברים רוחניים. בוא ננסה ללמוד שכל איך ליהנות לא רק בדברים רוחניים, גם בירידים. ויריד שבו מוכרים כל דבר. בוא נלך לשם וננסה משם לקבל איזה שכל. וישבו בין הקבצנים כדרך שיושבים שם על ההצטבעות עם הצלחת לאספת מטבעות עד שהיו אלו הבנים. אז מה הם עשו? אז הם הצטרפו, בעצם השני ילדים האלה הצטרפו לקבצנים כמותם, נהיו קבצנים מקצועיים. עכשיו צריך לשים לב שהקבצנים, העיוור, החרש, הכבד פה וכו' וכו', הם לא היו יושבים, זה לא כתוב פה אבל אני מחדד את זה, הם לא היו חלק מהקבצנים שאוספים את, את המטבעות. למה? כי הם היו הקבצנים שהיו מחלקים לך. הם לא היו בפוזיציה של החיפוש, הם בפוזיציה של לתת לך. עכשיו, יכול להיות שזה נראה שהם קבצנים, כן? יכול להיות שברמה הפרקטית הם נראים לך קבצנים. כי רבי נחמן אומר שגם חכם אמיתי גם הוא קבצן. למה? כי הוא כל הזמן מחפש אבדות, הוא כל הזמן מחפש שכל. רבי נחמן אומר, יש דברים אפודים. והחכם אמיתי כל הזמן מחפש. מה הלך פה לימוד? איזה שכל הלך פה לימוד? החכם, אחרי שהוא כבר מצא את בת המלך, הוא עדיין ממשיך לחפש אותה בכל מיני חיפושים. מה שנקרא, מקיפים דעתי כסתימאה. גם אחרי שכבר מצאת, אחרי שכבר הגעת לעתיק על האין סוף, עכשיו אתה עדיין ממשיך לחפש, מקיפים מעל הזמן, מעל המקום, עוד מחפש. מה שנקרא, כיוון שמת אדם, נעשה חופשי מן התורה ומן הניסות. רבי נחמן אומר, כיוון שמת אדם, ברגע שאתה ממית את עצמך, אז אתה מתחיל לחפש, נותנים לך יכולת לחפש, אתה מתחיל לחפש תובנות ודברים ועניינים. רבי נחמן אומר שהצדיק האמיתי מחפש תמיד, הוא איש החיפושים, הוא החפשן, הוא מחפש מספר אחד, הוא האקספלורר, הוא מחפש. ולכן כלפי חוץ, כולם מחפשים כל הזמן. אבל אני רק באתי לחדד שלשים לב, כי מה קרה אצל שני הילדים האלה? הם הצטרפו לצוות המחפשים. כל האנשים בעולם מחפשים את עצמם, והם עכשיו הפכו להיות מחפשים מקצוענים. אבל רק חידדתי שלשים לב שגם החכם, גם הוא נראה שהוא מחפש, גם הוא מחפש, אבל הוא לא באמת מחפש, הוא יכול לתת לך לאכול. החיפוש שלו זה עניין אחר לגמרי, משהו אחר. הוא יודע, הוא מחפש את מה שהוא יודע איפה נמצא, הוא יודע מה הלך לאיבוד, הוא יודע איפה זה נמצא, והוא מחפש אותו, הוא לא באמת מחפש, זה כאילו מחפש. אבל בכל מקרה, בין כך ובין כך, כי החידוד היה פה שהם ישבו בין הקבצנים, לא הכוונה בין הקבצנים העיוור החרש. לא ביניהם, בין הקבצנים הכוונה בין האנשים הרגילים הקבצנים. יכול להיות שגם הקבצן החרש והעיוור היו שם בחמולה הזאת, כן, אבל הכוונה היא שהם בעצם הפכו להיות קבצנים מקצועיים. הם הבינו, כי מה אמרנו? אמרנו שקבצן מזלזלים בו, כן, קבצן מזלזלים בו, הוא קבצן, עכשיו הילדים בהתחלה, הם לא היו רגילים להיות קבצנים, אז פתאום רואים קבצן, מזלזלים בו. עכשיו הם בעצמם הפכו להיות קבצנים, הם עכשיו כאילו הצטרפו לקד של המשוגעים, אלה שמחפשים את עצמם. תראה את הפסיך הזה, התחיל לחפש את עצמו. משוגע, הוא נהיה קבצן, הוא נהיה אדם נחות מבחינה חברתית, בנאדם שחפש את עצמו. אבל בן אדם הזה לא סגור על עצמו, לא מבין את עצמו, הוא קבצן, הוא לא רציני. עכשיו, בכל מקרה, הילדים האלה קלטו שדרך אחידה ליהנות פה בעולם, זה להתחיל לחפש אוכל, להתחיל לחפש מזון, להתחיל לחפש שכל, ואז הם בעצם הצטרפו לחבורת הקבצנים. הם הצטרפו למחפשים. עד שהיו אלו הבנים מפורסמים אצל כל הקבצנים, כי כולם הכירו אותם, וידעו מהם שאלו הם הבנים שנעבדו ביער. עד שכל האנשים כבר הכירו את הילדים האלה, זאת אומרת, עד שהאדם בעצם מגיע למצב תודעתי שמבחינה פורמלית הוא מחפש. כי האדם תמיד מגמגם. הוא פעם מחפש, פעם לא מחפש, הוא פעם בבוקר הוא צועק אני רעב, בלילה הוא הולך לישון והוא שכח שהוא רעב. כי אמרנו, אם אתה בלילה מצליח להירדם, אז אתה לא באמת רעב. אם היית רעב לא היית נרדם גם בלילה. איך אתה מצליח להירדם בלילה אם אתה רעב? מי שבאמת רעב לא נרדם בלילה, אין אפשרות להירדם. אלא אם כן הגוף שלך קרס מעצמו, כן? אבל אז גם בשינה אתה חולם על האוכל. אתה לא יכול גם להירדם וגם לא לחלום, ולא לחלום על האוכל. זאת אומרת, אם אתה באמת מחפש את עצמך, אתה תוך כדי השינה אמור לחלום
להמשיך את החיפושים גם תוך כדי שינה. אם תוך כדי שינה אתה לא ממשיך את החיפושים, סימן שאתה לא באמת מחפש. והם הפכו להיות מפורסמים. אז זאת אומרת, קבצנים מפורסמים. הכוונה היא שעכשיו אצל כל הקבצנים, הכוונה שמכל הפרספקטיבות של החיפושים, עכשיו אתה כבר מפורסם שאתה מחפש. ויודעים וידעו שאלו הם הבנים שנעברו ביער. עכשיו כולם יודעים שאתה הלכת לאיבוד ביער, זאת אומרת, האדם מבין שהוא היה פעם משהו כלשהו, אין לו מושג מה קרה עדיין, אין לו מושג מי אבא שלו, מי אמא שלו, ידעו שהם נעבדו ביער, אבל לא ידעו מי אבא שלהם, לא ידעו מי אמא שלהם, לא ידעו מי, לא ידעו מה. כי אם היהודים היו חוזרים, לא ידעו מי אבא ואמא שלהם. אבל לפחות ידעו שהלכו לאיבוד ביער. זאת אומרת, האדם עדיין לא יודע מה קורה איתו, הוא עדיין לא מבין, רגע, מי אני, מה הרצונות שלי, מה אני עושה פה, אבל הוא לפחות מבין, מכיר בעובדה, וידעו שאין האומנים שנעבדו ביער. לפחות האדם יודע, הוא יודע שהוא הולך לאיבוד ביער, והוא מחפש. הוא אומר, עכשיו אני בפוזיציית חיפוש עד הסוף, עד שאני מוצא, כמו מרקו שחיפש את אמא שלו עד שהוא מצא אותה. מחפש, מחפש, מחפש. פשוט האדם משנה פוזיציה, מפוזיציה של גמגומים, שהוא פעם מחפש, פעם לא מחפש, עכשיו הוא רק מחפש. הוא יודע שהוא הלך לאיבוד ביער, הוא יודע שהוא צריך למצוא את אמא שלו, ועכשיו הוא מחפש את אמא שלו עד שהוא ימצא אותה. פעם אחת היה יריד גדול באיזה עיר גדולה. שם המשיך הסיפור. והלכו לשם הקבוצנים. זאת אומרת, פעם אחת היה איזו אספה שכלית כלשהי, והקבוצנים הלכו לשם. מה זאת אומרת הקבוצנים הלכו לשם? הכוונה, החיפושים שבתוך האדם, בחינות החיפוש שבתוך האדם, הלכו לאותו יריד, הלכו לאותו שכל, לאותו איזה תובנה, לאותו איזה מקום. ואלו הבנים הלכו גם כן לשם. אוקיי, גם שתי הבחינות האלה של הבן והבן, שני השכלים גם הלכו לשני הכוחות שבתוך האדם, הבן והבן, גם הלכו לאותו יריד. ובא על דעת הבטלרס, הקבצנים ששלחו את אלו שני הבנים, שיסעו זה את זה. ואז בעצם האדם בא על דעתו, זאת אומרת, ששלחו את אלו שני הבנים. מה זאת אומרת ששלחו את אלו שני הבנים? האדם אומר, רגע, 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 רגע. עכשיו האדם מתחיל לגלות את השכל של האחדות, כי מה רבי נחמן אמר? הדעת משדך את כל השידוכים. מי שרוצה להתחתן צריך ללכת לבר דעת, כי הדעת משדך את כל השידוכים. למה? רבי נחמן הסביר, כי השידוך זה לחבר את ההפכים, אהבה ואירה, גבר ואישה, גבר ואישה, אהבה ואירה, והדעת מחבר את אהבה ואירה. לכן הדעת יכול לחבר את האיש ואת האישה, לכן הדעת משדך את השידוכים. מה הכוונה? הכוונה היא שהשכל של האחדות, אצלו אהבה ואירה זה אחד. הכי טוב והכי רע זה אותו דבר. אהבה ואירה זה אחד. ובא דעת הבטלר, ששתחו את הלושה הבנים, פתאום האדם מתחיל לחשוב, רגע, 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 אולי ההתלבטויות שלי בחיים, אולי זה בכלל אחד, אולי בכלל ההפכים, מה שנדמה לי שני דברים הפוכים, אולי זה בכלל דבר אחד. שיסו זה את זה. מו רגע, אולי בכלל יש פה איזה משהו מעבר, משהו שמאחד את שני הדברים האלה. בא להם כזה איזה, ובא על דעתם. זאת אומרת, כשאדם פתאום קולט, נגיד לדוגמה, בן אדם אומר, יש לי בחירה או אין לי בחירה? רגע, לכל, יש אלוהים או אין אלוהים? מסתבך. יש משמעות לחיים, אין משמעות לחיים. יש סיבה ראשונה, אין סיבה ראשונה. מסתבך. אז פתאום בא על דעתו, על דעת הקבצנים, הכוחות שבתוך האדם שמחפשים, פתאום בא על דעתם, אולי משדך את שני הבנים האלה, אולי בכלל האין בחירה והיש בחירה זה אותו דבר. אולי בכלל אין סיבה ויש סיבה זה בכלל אותו דבר. שימו לב, יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר, זה לא הכוונה שאין סיבה. זה לא שאני אומר שיש סיבה, לא, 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 לא. יש סיבה זה בדיוק כמו אין סיבה. לא, אני לא אומר שאין סיבה. לא, אני אומר שהאין סיבה הוא כמו היש סיבה. זה הפוך, הכוונה צריך להגיע להשתוות מוחלטת של סיבה ואין סיבה, לדוגמה. זה הכוונה, בא על דעת הבטלר ששלחו את הלושני הבנים, אולי כי מה הסברנו? כי קודם הם היו שני כוחות מנוגדים, בן ובת, שני נפרדים, שני זרים, שלחו ליבוד ביער, שני כוחות מנוגדים, בגילאים שונים, זכר ונקבה, שני שכלים שונים, שני כוחות מנוגדים, שונים, כי אם היו שווים, אז זה גם כן סוג של חתונה, הם היו מאוזנים. אם היה שני בנים, שני בנות, או באותו גיל, אם זה היה בדיוק אותו דבר, אם כל הכוחות היו מאוחדים אחד עם השני, לא הייתה בעיה.
ורצו שיסו זו את זו, אולי נחבר אותם, אולי כל ההפכים זה אחד. אולי, מה להם כזה מחשבה? ותכף שדיברו זאת קצת בטלרס, אותם הדבר מאוד בעיני כולם. וגמרו השידוך. ואז פתאום כשהאדם מגיע לקונספט הזה, לצורת חשיבה הזאת שהכל אחד, הוא אומר וואלה וואלה וואלה, יש פה משהו רציני, וכל הקבצנים מוטב ביניהם. וישר מנגמרו השידוך, אוקיי יאללה, בוא נתחתן, בוא נלך על הקונספט הזה, בוא. כאילו הבן אדם אומר וואלה, אם באמת הכל אחד, אז בכלל אין פה שום שאלה. אין פה שום שאלה, כי בלמה רגע, צורת החשיבה של האחדות פותרת לי את כל הבעיות. ההבנה שהכל אחד פותרת את כל הבעיות. וגמרו השידוך. ואז בעצם הכוונה הסכימו שבאמת הם התחתנו. אמרו, אוקיי, יש פה באמת, יש פה סטארט-אפ מה שנקרא, יש פה באמת רעיון להתחתן. אבל איך עושים להם חתונה? זאת אומרת, מצד אחד האדם מבין גם מה זה נקרא הוטב הדבר בעיני כולם, הכוונה שכל הקבצנים הוטב הדבר ביניהם. כי החתונה של שני הילדים פותרת את הבעיה לכל הקבצנים. מה הכוונה? בתוך האדם עצמו יש הרבה קבצנים. מה זה קבצן? מקבץ נדבות. הוא מחפש. הוא מחפש אוכל, מחפש מזון. באדם עצמו יש מלא רצונות. כל רצון ורצון של האדם הוא קבצן. ככל שיש לאדם יותר רצונות, כך הוא בנאדם יותר עני. הוא יותר, יש לו יותר רצונות, יותר מסכן. אני רוצה בריאות, אני רוצה פרנסה, אני רוצה אישה, אני רוצה ילדים, אני רוצה... הוא בן אדם עני, הוא מסכן, יש לו הרבה בקשות. במקום שהוא יגיד, אני אשאיר כל מה שהכל אחד בעיניי, הוא קבצן, יש לו הרבה רצונות. ככל שיש לך יותר רצונות, אתה יותר קבצן, אתה איש יותר עני, יותר מסכן, יותר אומלל. והוא טב הדבר מאוד בעיני כולם, כי השכל של האחדות, אם אתה מחבר את שני ההפכים, זה פותר את כל הבעיות של כל הקבוצנים. כי כל הרצונות בבת אחת נפטרים לך. אם הבנת שהכל אחד, במכה אחת כל הקבוצנים הסתדרו. כולם הפכו להיות עשירים, כל הקבוצנים מתעשרים. אבל איך עושים להם חתונה? אז אדם אומר, אוקיי, הבנתי שאני רוצה להיות בשכל של ההפכים. הבנתי שהשכל של ההפכים זה דבר יפה מאוד. אבל איך עושים להם חתונה? אבל איך אני עכשיו יכול לחבר את ההפכים האלה? מה לעשות שאני עדיין לא מבין את ההפכים? זאת אומרת, מצד אחד האדם מבין שהחשיבה של ההפכים, אם אני רק אצליח להבין שדבר מפוחו זה אחד, הסתדרתי לגמרי. אבל איך עושים להם חתונה? אבל איך אני יכול להצליח להבין את זה? איך אני מסוגל לחבר את המוחים? איך אני...